העניין הזה של הזימון, מה שיש בה, כן, מה שהמנהג של הספרדים של הזימון, אבלן ונבריך, אז המקור של זה זה באזור של פרשת בלק. אז לא הספקנו כל כך ללמוד את לדבר על הזוהר של הפרשה, משהו, אז נוסיף על זה, תשלומין. אז אומר הזוהר שם, זה דברי תורה של הינוקה שם, של הזוהר. הינוקה של פרשת בלק. יש כמה מאמרים בזוהר שזה נקרא על שם מי שאמר אותם. זה בעצם, כנראה שזה התגלויות של נשמות של צדיקים שהתגלו לרבי שמעון בר יוחאי. אז יש את הסבא דין משפטים למשל, שזה, כן, שכתוב, פתח ההוא סבא ואמר בפרשת משפטים, ויש את הינוקה של פרשת בלק. אז יש כמה דברים שזה המקור שלהם, הינוקה של פרשת בלק. אחד מהמאמרים החשובים והמפורסמים של הזוהר. אז הוא אומר שמה, בין השאר, על הנקודה הזאת של הזימון. הוא אומר, מה כל כך חשוב בזימון? זה סתם ככה, זה נראה ככה לפי הזוהר, שמה שיש אולי עניין להגיד את זה גם כשאין את ההגדרה של זימון לפי ההלכה, זאת אומרת, טוב, זה צריך עיון, מה בדיוק ההגדרים בזה, כן, אבל בכל אופן, שם בזוהר, אז זה משמע כאילו שזה חיוב של, שצריך בשביל ברכת המזון, כדי שיהיה אפשר להגיד ברכת המזון, צריך שיהיה זימון, כדי לסלק את הסדרה אחרי, שזה מה שהוא אומר שם, הוא אומר שהבן אדם שהוא אוכל, אז גם השכינה נמצאת איתו בשולחן, וגם לא עלינו, גם הסדרה האחרונה נמצאת איתו, בקטרוג. ועל ידי הזימון, אז הסדרה האחרונה מסתלקת. אז הנקודה הזאת של הזמנה להזמין את הקדושה, זה דבר מאוד מאוד גדול שזה מופיע בכמה מקומות, אז אני רוצה לקחת את הנקודה הזאת עם מה שיש לנו בזוהר של הפרשה, של בלק, ולהרחיב את זה קצת, כן? יש... כדי שככה קצת נפתח את העניין, אז יש סוגיה בגמרא לגבי הזמנה. האם הזמנה זה מילתא או לאו מילתא, כן? אז למשל, נפקא מינה הלכתית, שבן אדם מזמין את המקום להיות בית כנסת, אבל עדיין לא היה שם שום עניין, עדיין לא היה שם שום דבר, רק הוא אמר, פה במקום הזה אני רוצה לבנות בית כנסת, כן? אז השאלה, אם זה הזמנה, אז יש לזה חלות דין של בית כנסת, אפילו שעדיין לא נמנע בית כנסת. או להפך, כן, בצד השני, גם כן לגבי בית כיסא, הגמרא דנה. שבן אדם מזמין מקום להיות בית כיסא, אבל עדיין אין שם בית כיסא. אם הוא מותר שם לדבר דברי תורה, אסור שם לדבר דברי תורה. אז לעניות דעתי זה קשור הדברים האלה. המאמר הזה של הזוהר לגבי ההזמנה של מה שכתוב שם לגבי זימון, והסוגיה הזאת בגמרא, אני חושב שאפשר לחבר את הדברים. שהזוהר שם אומר שההזמנה ברגע שבן אדם הוא מזמין, אז זה כביכול מפנה את המקום בשביל אותו דבר. כן? מבחינה רוחנית. זאת אומרת, כמו שאנחנו מבינים מבחינה גשמית, כן? אם אתה עכשיו רוצה לבנות בית כנסת, אם יש לך שם כל מיני דברים, לא יודע מה, בתים או איזה, לא יודע מה, גן שעשועים, מגרש חניה, משהו כזה, אתה לא יכול עכשיו באותו זמן שיהיה שם בית כנסת, נכון? אתה צריך קודם לפנות את המקום, אנחנו רוצים לעזור לעצמו בית, זה קודם כל הוא צריך לפנות את השטח לעזור, כדי שיהיה לו מקום, נכון? אז אותו דבר כמו שזה בגשמיות, אותו דבר באופן מסוים גם ברוחניות, שבן אדם רוצה לבנות בניין של קדושה, שזה למשל, כן, מה ששייך שם בזוהר זה ברכת המזון. ברכת המזון, אפשר להסתכל על זה ככה בתור. בן אדם עכשיו בא לבנות בניין של קדושה, זה ברכת המזון שלו. עכשיו יש פה כביכול, חס ושלום, מקום תפוס. צריך, יש שם סדרה אחת, צריך לפנות את הסדרה אחת, צריך לפנות מקום, כדי שיהיה אפשר לבנות את הבניין. ועל ידי הזימון זה נעשה. זאת אומרת, זה הכוח של הזמנה, שבן אדם מזמין כי הוא מפנה מקום. עכשיו, הנקודה הזאת היא של לפנות מקום, זה דבר ש... מה שאנחנו רואים בקבלה, שזה דבר שבעצם הקדוש ברוך הוא עשה אותו, כן? שהוא רצה לברוא את העולם, אז הוא פינה מקום בשביל הבריאה של העולם, כן? ואפשר להגיד שגם אנחנו בוראים עולמות, הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את הכוח הזה של לברוא עולמות, אני אמרתי אלוקים אתם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכוח הזה, אז כל דבר שאנחנו רוצים לעשות אותו, אנחנו צריכים להכין, אנחנו צריכים עבודה של הכנה, לפנות מקום, אם זה בגשמיות, אם זה ברוחניות,
וגם דרך אגב אותו דבר גם כן ביחסים בין אנשים. כן, אתה, אם אתה בא לאיזה בן אדם, אתה רוצה לפתח איתו מערכת יחסים, אבל הבן אדם הזה כל הזמן עסוק בלדבר, רק מדבר בעצמו, לא נותן לך מקום. אז אין פה מערכת יחסים, אתה לא יכול, כמה זמן אתה יכול לסבול את זה ככה שהוא רק הוא מדבר, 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 ולא נותן לך שום דבר להגיב. זה לא נעים להיות בן אדם כזה, נכון? זאת אומרת, כדי שיהיה מערכת יחסים, אז כל בן אדם צריך לתת מקום לבן אדם השני, נכון? גם כן עניינים של שלום בית, גם עניינים של חינוך ילדי, זאת אומרת, כל דבר שאנחנו עושים, אנחנו צריכים שיהיה לנו את הנקודה הזאת של לפנות מקום ולהזמין את המקום לאותו דבר מה שאנחנו רוצים. אם זה ברוחניות, אם זה בגשמיות, אם זה בעניינים של, של מערכות יחסים, אז זה דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי. עכשיו, הנקודה היא שאנחנו רוצים שכל הדברים שאנחנו עושים זה יהיה מקום לקדושה, מקום להשראת שכינה. אז כשבן אדם הוא מפנה את המקום לשם כך, הוא מתכוון, כשהוא מפנה את המקום הזה, הוא מתכוון שיש שם השראת שכינה, זה דבר מאוד מאוד משמעותי. אני לא זוכר בדיוק איפה זה היה, מה היה הסיפור שם, אבל היה איזה סיפור עם הרב שמשון פינקוס הצהל, אם אני לא טועה, שהוא בנו שם בית כנסת בנתיבות, אם אני לא טועה, אני לא זוכר את הפרטים בדיוק של הסיפור, והוא לא היה יכול להיות שם, הוא היה בבית חולים או משהו כזה, אני לא יודע מה, והוא ביקש ממי שהחליף את המקום שלו, הוא אמר לו, אתה יכול להגיד דברי תורה מה שאתה רוצה, רק אני מבקש ממך דבר אחד, שהדבר הראשון שנאמר בבית כנסת, זה שאנחנו רוצים שהמקום הזה יהיה מקום להשראת שכינה. זאת אומרת, ברגע שבן אדם, שפותחים איזשהו משהו, עושים איזשהו משהו חדש, וזה ההתכוונות של הבן אדם, של האנשים שמכירים את המקום, שעושים את אותו דבר, אז זה פותח פתח לקדושה, זה מפנה את המקום מהאחיזה של הסדרה אחלה, כן? כמובן שזה תלוי במי הבן אדם וכמה, כן, הכוח של המילים שלו ושל הכוונה שלו וכולי, אבל בכל אופן, הרעיון הוא שברגע שאנחנו נותנים את עצמנו, את המקום שלנו, מפנים את זה ומבקשים מהשם יתברך שזה יהיה מקום להשראת שכינה, אז זה פותח פתח שיהיה שם דבר שהוא נמשך והוא יכול להיות נצחי בעזרת השם. וזה באמת אחד הדברים החשובים בכל עבודת השם שלנו, כן? למשל שבן אדם בא לתפילה והוא סוחב איתו לתפילה את כל מיני עניינים, סידורים וכולי וכולי וכולי, אז אין מקום כביכול לתפילה. המקום בתוך הלב של הבן אדם, בתוך הראש של הבן אדם, תפוס. אין מקום. זאת אומרת, בהתחלה, בשביל שיהיה, שבן אדם יהיה לו את עבודת השם, אם זה לימוד, אם זה תפילה, לא משנה מה זה. כל דבר שבן אדם עושה, צריך לדעת איך לפנות את המקום ואיך לקדש את המקום ולבקש מהשם יתברך שיהיה שם את השראת השכינה הזאת. עכשיו, זה דבר שהוא מאוד מאוד נוגע להרבה הרבה תחומים. אני נגעתי פה בכמה נקודות, אבל זה, כל אחד יכול ככה עם לפי החוכמה שלו להשליך את זה על הרבה דברים אחרים. אבל הנקודה היא שהקדוש ברוך הוא כביכול מחכה לנו ונותן לנו את האפשרות הזאת שאנחנו נפעל, כן? לכאורה, מה צריך? מה אנחנו צריכים לעשות את כל הדברים האלה? הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה, נכון? יש בעיה של סדרה אחרא בשולחן לפני ברכת המזון, הקדוש ברוך הוא רוצה שזה ישתלק, אז שיסלק אותה, מה הבעיה בשבילו לסלק את הסדרה אחרא? למה אנחנו צריכים עכשיו לבוא ולעשות זימון בשביל שיתפנה המקום הזה של הסדרה אחרא ושאנחנו נוכל לבנות את הבניין של הקדושה? אלא מה? שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה שותפים שלו. נתן לעם ישראל להיות זכות להיות שותפים שלו בבניין של הקדושה. וכמה שאנחנו לוקחים את הזכות הזאת ומשתמשים בה ועושים יותר דברים שיהיה מקום להשראת שכינה, אז זה בעצם הזכות של בן אדם, מה שבן אדם עושה כל החיים. כמה? אפשר להגיד, זה לא, כן, כמובן שזה, אבל אפשר להגיד באופן מסוים שבן אדם בא למעלה, לשמיים, ובתוך החשבונות, מה שמחשבנים אותו זה כמה מקום הוא פינה מהסדרה אחרא וכמה מקום הוא נתן להשראת השכינה ולבניין הקדושה. כמה שבן אדם זוכה יותר, אז יש לו את הזכות הזאת של תיקון העולם. זה בעצם העניין, כל העניין של הגילוי של השכינה, זה לפי המקום שאנחנו מפנים בשביל הגילוי של השכינה. כן, שיש, כן, בגשמיות, נגיד את זה, כן, במשל פשוט,
אם עכשיו, אני יודע מה, יש איזה עיר שיש שם איזה שכונת פשע, כן? אז זה בושה על העיר הזאת, נכון? עיר שיש שם כזה, שכונה שיש שם כל מיני דברים רעים כאלה, כל מיני דברים לא טובים, אז זה בושה על העיר, נכון? עכשיו, יבוא איזה מישהו...